אליעל קרני, אתה אוכל ארוחת בוקר? כל בוקר. באמת? מה אתה אוכל? אני אוכל, הבאתי אפילו פה דוגמה, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אני אוכל, שם בבלנדר כוס חלב, קצת גרנולה, בננה, ואבקת חלבון שנקרא מי גבינה, זה דבר כזה. זהו, גבירותיי ורבותיי. יש כאן את הכל. קצת מלאכותי, אבל לא להשתמש באבקות. גבירותיי ורבותיי. זה חמש דקות. הקרני שייק המפורסם, למי שגדל על זה או זה יודע על מה אני מדברת. 1983, הופעתי באולפנים בזה או זה. ושם הצגתי לראשונה את הבלנדר הזה. שאגב, זה אותו בלנדר, שהגיע אלינו משנת 83 ולכן לא עובד הבוקר. ועשינו שם איזה גרנולה עם חלב עם בננה. פה שדרגנו אותו לחלבון, כי היום אנחנו יודעים שחלבון אחרי פעילות גופנית הוא חשוב. שנים מזכירים לי את הבלנדר הזה, את הקרנישק הזה, ואז בבקשה להביא את קרנישק בחזרה לאולפן, אז הנה שדרגנו אותו, הוספנו לו חלבון, וזה באמת מה שאני אוכל. כל בוקר? כל בוקר אחרי שאני רץ את ה-20 קילומטר שלי. כמה שנים אתה אוכל את זה כל בוקר? משנת 83. לא, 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 לא. ב5-6 שנים האחרונות, אני יכול להגיד שכמעט כל בוקר, פשוט עם קוצר זמן, אין לי זמן, אז חביתות והשפפיז וכל מיני כאלה דברים. רגע, ואתה אוהב אוכל? אני מאוד אוהב אוכל. וזה לא משמם אותך כל בוקר לאכול אותו דבר? זה לא שאלה של שעמום, זה שאלה של תועלת. כשאני אוכל את הדבר הזה, אני אחרי שעתיים מוכן לריצה הבאה, ואני חושב התאוששות, ולי אוכל זה משהו פונקציונלי, כולל ארוחת הבוקר. מה יאכלו הספורטאים באותו יום? אנחנו מדברים על המרתון, מרתון תל אביב, שאוטוטו מגיע... מתי זה קורה? 23 לנובמבר, 8:30 בבוקר, בום. מיד זה קורה, ואנחנו מדי שבוע מזמינים אותך אלינו לכאן, בהכנה לקראת המרתון, ומדי שבוע אנחנו מבינים איך אתה מכין את אותם אנשים שרוצים להשתתף במרוץ הזה. הבאת לנו כאן הבוקר את נאוה שומרון. בוקר טוב לך, נאוה שומרון, שנערכת גם היא למרוץ עצמו. אז זה מה שנייה עליי ארוחות הבוקר, הם באמת מותר להם לאכול משהו לפני המרתון? לא, בדרך כלל המלצה היא לשתות קפה לפני ריצות כאלה. אולי קצת לשים מים בפנים, ובזמן הריצה, רק אם זאת ריצה ארוכה, אנחנו שותים את המשקאות עם קצת סוכר ומלח האלה, נקראים איזוטונים, ורק אחרי הריצה למעשה אוכלים. זה הקרנישק זה להתאוששות אחרי. הבנתי. איך עוד מתכוננים, אבל באותו בוקר, כדי שאנחנו נרגיש... אותו בוקר יש מין ריצת חימום קטנה, בערך 20 דקות לפני, רצים 5-6 דקות, ריצה קלה, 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 קלה. קצת מתיחות, המתיחות בדרך כלל עושים אחרי, ואנחנו נפרט קצת יותר. כן. וזהו, מגיעים לקו הזינוק ומתחילים. מה זה המתוחות האלה שאותם את הזכרת ולמה הן חשובות? אוקיי, אז בעקבות פעילות גופנית, ביניהן גם ריצה, השרירים מתקצרים. וכשהשרירים מתקצרים, טווח התנועה והצעד מתקצר, אז זה לא טוב. שתיים, יש יותר נטייה לפתח פציעות וגם כאבי שרירים. ולכן ההיגיון אומר שהמתיחות עושים בעיקר אחרי הפעילות, כל פעילות. אוקיי. ואז יש איזה כמה מתיחות, בעיקר של השריר הירך הקדמי, שריר הירך האחורי ושריר התאומים. בדיוק מה שנתפס לי אגב מהאימון האחרון שעשיתי, זה אומר שלא עשיתי מתיחות מספיק? בדיוק אני מדגים עכשיו, כן, זה בדיוק המתיחות שצריך לעשות אחרי. עכשיו, את לא עושה מתיחות, אז השריר באמת כואב וקצר. לא, אבל עשיתי מתיחות, אבל מה, זה אומר שלא עשיתי אותם מספיק או ש... או מספיק או שלא נכון. את המתיחות. את המתיחות. כי אם אתה אומר, מתיחות אתה עושה אחרי אימונים, גם אם עשית אימון קשה במיוחד. תמיד מתיחות. וזה פשוט באמת עוזר לך חד משמעית, חד ערכית, אם אתה עושה מתיחות, לא יחוו לך אחר כך השרירים? לא, לא חד משמעית, כי את יכולה להזיק לשרירים גם בלי המתיחות, אבל בדרך כלל זה פותר 80-90% מכל כאבי השרירים והקיצורים שלהם. אוקיי, יושבת איתך, נאוה שומרון, נערכת למרוץ. היא בכלל לא שייכת לעולם הספורט. עושה את זה כבר די הרבה זמן, אבל מה את עושה ביום יום? אני עובדת בחברת ביטוח. בחברת ביטוח. ומתי נדבקת בחיידק הספורט? בחיידק הספורט נדבקתי מתוך מצוקה בריאותית ומשקלית. לא כתחביב, לא ממש כבחירה. לא. זאת לא הייתה בחירה. מה קרה? אני סוכרתית. כן. והגעתי למצב שהתרופות, עם תרופות לא הצלחתי לאזן את הסוכרת. וגם המשקל שלי היה גבוה. והייתי צריכה למצוא פתרון שיעזור לי באיזון. וככה הגעת ליעל קרני? ומה עשיתם יחד? יש לי תוכנית אימון מיוחדת לחולי סוכרת, שברמת העיקרון, אם אנחנו אומרים לאנשים באופן נורמלי לשמור על דופק מתון, פה הקטע הוא כן להתאמן בדופק גבוה, כי דופק גבוה שורף סוכר.
יש איזה בלנד מסוים של אימונים שמיועד לחולי סוכרת, להוריד סוכר ולהפחית תלות בתרופות. דווקא הסוכרתיים צריכים להתאמן יותר קשה? עוד יותר, נכון. מאנשים שלא סובלים מבעיות כאלו. זה אומר שנגיד ההליכה מהירה לא מספיקה להם. לא מספיקה בחלק מהפעמים. מה שנאווה עשתה, היא עברה באמת מהליכה לריצה, כי ריצה מעלה דופק, ומאז שעברה לריצה, היא גם ירדה במשקל וגם הסוכר כמעט נורמלי לגמרי. הרבה ירדת במשקל. כן. כמה? 17 קילו. וואו, במשך כמה זמן? 9 חודשים. והסוכר, איך התאזן? הסוכר התאזן, אני ירדתי כמעט מכל התרופות של הסוכרת. אני לוקחת תרופה אחת, אבל בחצי מינון. מדהים. אז הנה, הספורט שוב כתרופה הכי בריאה למחלות שיש לנו. עכשיו, התחלת את זה, כמו שאמרת, מסוג של אין ברירה. אמרת, אני חייבת לטפל נכון. בעצמי ואני נכנסת לספורט. אחרי שאת כבר עושה את זה, כמה זמן? את אוהבת את זה או שעדיין את סובלת? לא, אני ממש לא סובלת. זה הפך להיות שגרת החיים שלי. ואני נהנית מזה. כן, אז אפשר להגיד שנדבקת בחיידק. כן. חיידק הבריא כן. הזה. ועכשיו אנחנו הולכים למרתון. נאווה מתכוננת, נאווה כבר עשה 2 מרוצים של 5 קילומטר, והיא החליטה לשדרג את עצמה ל10 קילומטר, ותחת הכותרת, כל אחד יכול, גם חולה סכרת, יכול לעלות למרחק ולעשות 10 קילומטר, וזה אומר שהשבוע מעלים את מרחקי הריצה בכל אימון בקילומטר אחד, אז הריצה הארוכה היא 8 קילומטר, ונאווה עשתה את זה איתי הבוקר, ויש אימון אינטרוולים באצטדיון, אז עוד פעם מעלים ב1,000 מטר נוספים, ועוד 2 ריצות שמגיעים ל6 קילומטר ומוכנים. כואב לי בצד רק מלשמוע אותך. בלתי נסבל. נכון. יאיר קרני, נאווה שומרון, מודה לכם שהגעתם לכאן הבוקר, ואנחנו נמשיך ונעקוב לקראת המרתון. יש עוד הכנות, יש עוד קצת זמן. שבוע הבא נשוב וניפגש. תודה רבה. אחרי הפרסומות אנחנו נהיה עם פסטיבל שמוקדש כולו לג'ינס. כמה יעלה לכם הג'ינס של נינט, של גלית גוטמן, אם אני לא טועה גם יהיה שם. ועוד כמה סלבס שתרמו את הג'ינסים שלהם. מיד נהיה עם מיצגי הג'ינסים האלו, וגם היא רק בת 15, אבל כבר מתחילה לכבוש את הגלגלץ. מיד היא תהיה כאן, מי זאת?